שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7, בהמשך אנחנו נעסוק במספר המתחסנים במנה השנייה, שנושק כבר ל3 מיליון ישראלים, נשמע על כתבי האישום שהוגשו היום נגד רופא ואחות חולת קורונה, שעלתה על טיסה, ונהנה מתמונות השלג המקסים שהגיע להרי ירושלים, סליחה, להרי המרכז, וגם אלינו כאן לירושלים, אלעד וולף ויעקב בצלל ילוו אותנו בחלק הפרשנים. אבל קודם כל, אנחנו נאמר ערב טוב לפרשן הבריאות של ישראל היום, רן רזניק. היי, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך, רן. תאמר לי בבקשה. אהלן. אהלן, קרוב ל3 מיליון מתחסנים במנה השנייה, לצד ירידה בנתוני התחלואה. אני יודעת שפרשני הבריאות בוודאי אתה די זהירים, אבל האם יש לנו סיבה לאופטימיות אחרי השבוע הזה? כן, אני אלך איתך. יש סיבה לאופטימיות. אין סיבה למסיבה, אבל יש סיבה לאופטימיות. כמו שאמרת, תוכנית ההתחסנות הלאומית, מבצע החיסונים הלאומי, מצליח, ומספר המתחסנים הולך ועולה, וגם ירידה מתונה, מתמשכת בהתפרצות המגפה, אבל עדיין, לא חשבת שאני לא אסייג את זה, עדיין אנחנו בנתונים קשים של המגפה, אלפי מומתים חדשים ביום, כך שהכל חייב להיות מאוד זהיר ומאוד איטי. תאמר לי, רן, בבקשה, פתיחת המשק ביום ראשון, עד כמה מוטרדים מכך במשרד הבריאות, מה הקולות שאתה שומע? כן, מוטרדים מאוד מהפתיחה, למרות שמשרד הבריאות יוזם אותה, או לפחות ממש עכשיו עושה אותה, היום מסיבת עיתונאים של שר הבריאות אדלשטיין ומנכ״ל המשרד סביב הפתיחה הזו והתו הירוק שיוביל את חלק מה מקומות, והמשרד מוטרד מאוד שאם תהיה פתיחה לא זהירה ויהיו תופעות של זיופים וכולי באישורים, אז לא יוכלו לפתוח את המשק בהמשך, כי תהיה עלייה או יצא בהתפרצות המגפה. מה מספרים במשרד הבריאות על פתיחת מערכת החינוך בשבוע האחרון? נרגעו קצת, או שעדיין יש ביקורות קשות על כך? מה אתה שומע? אין ביקורות, אבל עדיין יש חשש גדול מאוד מהמשך פתיחת מערכת החינוך, והתקווה במשרד הבריאות שהפתיחה הזאת לא תאיץ את התפשטות המגפה, אבל יש חשש שכך יקרה, בואו נחזיק כולנו אצבעות, ונקווה גם שכולם יעמדו בכל הכללים וההוראות של הקורונה, שכמו שאנחנו יודעים, חייבים להמשיך ולהקפיד עליהם, גם בפתיחת בתי הספר, גם בפתיחת כל המסחר וכולי, בין אם זה בתו ירוק או בין אם זה לא בתו ירוק, זה חייב להיות לפי ההוראות. ודאי, תודה רבה לך, רן רזניק. תודה, ערב טוב. ערב טוב, ערב נפלא. כ-400 חקירות נפתחו, כ-400 חקירות לא נפתחו, סליחה, היו על הפצת מחלת הקורונה מאז פרוץ המגפה, אך עד עכשיו הוגשו רק 5 כתבי אישום. מספר מאוד מאוד קטן לכמות אדירה בסך הכל. היום הוגשו 2 כתבי אישום נוספים, דווקא נגד אחות ורופא, שימו לב, צוות רפואי. עם הפרטים האלה אנחנו נאמר ערב טוב למוטי קסטל, כתבנו לענייני משפט. ערב טוב, דניאל. נכון, הבוקר הפרקליטות מגישה לבית משפט השלום ברמלה כתב אישום חמור כנגד אחות ורופא המשפחה שלה בחשד לעשיית מעשה עלול לגרום להפצת מחלה בציבור. מדובר לפי התיאור בכתב האישום במקרה שקרה לפני כ-4 חודשים, באחות שהחליטה לטוס ליוון, רוכשת כרטיסי טיסה, התחתנה זמן קצר קודם לכן, ו לרגל הטיסה הזו היא עושה בדיקת קורונה, בה היא מתגלית כחיובית. למרות הבדיקה החיובית והיא מבינה שהיא חולת קורונה, זה לא הדבר שיעצור אותה מטיסת חלומותיה. למחרת היא הולכת לעשות בדיקה שנייה בקופת החולים. אמנם הבדיקה הזו יצאה שלילית, דבר שהסתבר למפרע כשגוי, באמת היא עדיין הייתה חיובית, אבל היא לא מדווחת לאף אחד על ההחלטה הזאת שלה, והיא למחרת נוסעת לנתב"ג. ואיך נכנס לנו הרופא לעניינים בתוך כל ההחלטה המאוד שנויה במחלוקת עוברת על החוק של אותה אחות? דבר ראשון, הרופא שלה ידע מעובדת היותה חיובית, ואז כשהיא מגיעה לנתב"ג, עוצרים אותה אנשי המסוף שמזהים מיד במחשבים שהיא חיובית, ואז היא פונה לדוד שלה ולרופא הזה שהיו בידידות,
ומבקשת ממנו לנפק לה תעודת החלמה, מה שהוא אכן עושה. אבל השוטרים שהוזקו למקום, בגלל ההתנהגות החשודה שלה, מבינים שהאישה הזו, ככל הנראה משהו פה לא קשר והיא אכן חולת קורונה, הם עוצרים אותה לחקירה שבסיומה היא נשלחת לבידוד, ובגין המעשים הללו, הזיוף הזה גם למעשה, מוגש נגדה הבוקר, כתב האישום הזה. ולאיזה עונש צפויים השניים? מה הערכה שלך? בכל זאת אנחנו חדשים בעסק, מה שנקרא. תראי, לפי סעיף 218 לפקודת העונשין, עשיית מעשה עלול להפיץ מחלה בציבור עונש ברשלנות עד 3 שנות מאסר. אם אנחנו מדברים על מזיד זה כבר 7 שנות מאסר, אבל הם חשודים ברשלנות, ולכן אם תורשה, מדובר על 3 שנות מאסר. לא פחות. 7 מקרים היו לנו בארץ בעצם של כתבי אישום, כולל היום, 4 חודשים לקח להגיש את כתב האישום הזה. מבחינה משפטית, אתה רואה אותנו מתקדמים לכיוון הזה של יותר ויותר הגשת כתבי אישום, או ששבע מתוך 400 זה שום וכלום? תראי, כרגע הפרקליטות מתמקדת יותר בחולים מאומתים שהפרו בידוד, או למשל אדם שעשה התקהלות המונית, או חולה ששיקר בחקירה אפידמיולוגית, אבל הכתב אישום הראשון שהוגש היה באמת כנגד חולה קורונה מאומת שיצא לאיזושהי מסיבה ליד ביתו, ואנשים שם הסתובבו ללא מסכות, וכרגע באמת לפי ההתקדמות הזו והכתבי אישום החדשים נראה שיש כן איזושהי מגמה, ויש גם הנחיה של המשנה לפרקליט המדינה לזרז את התהליכים כשאנחנו עדיין בעיצומה של מגפת הקורונה, ולכן זה כן נראה שאנחנו מתקדמים באמת לאיזושהי ענישה, כיוון משמעותי לפחות, כן. שיעשה סוף לדברים החמורים. כלומר, הפושעים, נגמר ההפנינג, ויתחילו לקבל את העונשים שלהם. תודה רבה לך, מוטי קסטל. תודה. ערב טוב. זינוק במספר המתחסנים במגזר החרדי, שזו בשורה נהדרת. האם נוכל לזקוף את זה לזכות שיפור בהסברה, או להצעות מפתות של צ'ולנט, או אלפי מגשי פיצה, למשל, שחולקו בלילות הלבנים שהופקו בבני ברק, כדי לעודד מתחסנים. עם התשובות לשאלות האלה, ערב טוב, לכתבנו לענייני חרדים, קובי בורנשטיין, שלום רב לך. שלום, דניאל. תראה, זה הפיצות, זה הצ'ונט, בתל אביב אמנם לא עיר חרדית, אבל הציעו שם חומוס וכנפה. ההסברה השתפרה. מה קרה שבמגזר החרדי פתאום התעוררו בצורה כזו מצוינת? זה גם וגם וגם וגם. כמובן, בתוספת ההבנה שעם הרחבת פתיחת המשק, וברגע שיתירו אירועים גדולים וטישים המוניים, רק מתחסנים או מחלימים יוכלו להיכנס, ולכן זה בעצם גורם לשיתוף פעולה מלא של החסידויות השונות בהתחסנות. מחר למשל צפוי מערך חיסונים מאוד מאוד נרחב בחסידות בלז. במשרד הבריאות אומרים לנו הערב שיש עלייה מאוד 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 גדולה בנתוני ההתחסנות. הציבור החרדי מתחסן בעמוניו, למשל, אם ניקח לדוגמה את בני 60 פלוס באוכלוסייה החרדית, 90% מהם הם מחוסנים או מחלימים. חשוב מאוד לציין שבחברה החרדית קרוב ל-60% הם בני פחות מ-16, שפחות רלוונטיים כרגע להתחסנות. כרגע עיקר המאמץ מופנה לבני 16 עד 60. וקובי, אני עוצרת אותך רק רגע בעניין החיסונים, ואני דווקא רוצה לדבר איתך על פרסום ראשון שלך שמגיע אלינו, זה אתה לאתר ערוץ 20, הוא נוגע לשיטת הרמזור, על מה אנחנו מדברים? נכון, במשרד הבריאות מעוניינים כרגע לבצע שינוי בשיטת חישוב ציוני הרמזור. כיום הרמזור משוקלל בעצם לפי נתוני תחלואה בעיר. כרגע מעוניינים במשרד הבריאות לשקלל שם גם נתוני התחסנות, שזה אומר שעיר או יישוב שבו נתוני ההתחסנות יהיו נמוכים וגם נתוני התחלואה יהיו נמוכים, עדיין באותו יישוב ציון הרמזור יהיה גבוה באופן שלילי. אז המטרה בעצם היא לעודד, ואני מבינה להטיב עם הרמזור, כלומר שערים יקבלו ציונים יותר גבוהים, נכון? אני מבינה נכון? לא. אלא? המטרה היא שאם יש עיר כרגע שיש שם נתוני תחלואה נמוכים, ולפי מדד הרמזור העכשווי, נגיד ציון הרמזור שלה אמור להיות צהוב, ברגע שנתוני ההתחסנות ביו נמוכים גם כן, מדד הרמזור שלה יעלה לכתום. ואיפה העיר בני ברק, אם אנחנו מדברים על זה? העיר בני ברק ירדה היום מכתום לצהוב. חשוב מאוד לציין שבחודש האחרון
הייתה שם ירידה של 50% בנתוני התחלואה, אפשר כמובן גם לזקוף את זה למבצעי החיסונים של העירייה. כיום, באופן כללי, יש רק יישוב חרדי אחד שנמצא ברשימת היישובים האדומים, שזה היישוב עמנואל. טוב, אני מאוד מקווה שישמרו על המגמה הזו, וזה לא היה כזה שבוע של הצלחה, שזה באמת ימשיך. תודה רבה לך, קובי. תודה לך. בצל הקורונה, בעוד כחודש יערכו הבחירות לכנסת ה-24. אנחנו כבר חיים במדינת בחירות, אנחנו כבר רגילים לזה. ומי שרגיל לזה לא פחות מכולנו, הלל ביטון רוזן שלנו, ערב טוב לך. כן, שנתרגל לדברים טובים יותר. כן, תמונת הסקרים של, בהחלט של השבוע האחרון, מה היא מספרת, נתח לנו, כן, מספר אז לנו. אנחנו עשינו ממוצע סקרים כדי באמת להבין לאן הרוח נושבת. אנחנו מדברים על כמה ימים יותר מחודש לבחירות שהתקיימו ב-23 למרץ. אז מפלגת הליכוד נמצאת בממוצע קצת מעל ה-29 מנדטים, לאחר מכן שיש עתיד עם 18, תקווה חדשה עם 13.5, ימינה 11.5, המשותפת 9, ש"ס, יהדות התורה 8 ו-7, ישראל ביתנו הוא קצת מעל ה-6, העבודה, הציונות הדתית 6 ו-5, כחול לבן ומרץ סובבות סביב אחוז החסימה, ונמצאות עם 4 מנדטים כל אחת מהן. נשמע, כחול לבן, זה שהם סובבים סביב אחוז החסימה, זה אירוע. הם הלא הבטיחו לנו שיעלו בסקרים, יעלו במנדטים. מה קורה שם בתוך המפלגה הזאת? כמה מוטרדים העניין, או שרגילים להיות עם פרצוף של הכל בסדר, ככה זה בתוך הקמפיין, ונמשיך ונתקדם. אז כך, להבנתי, השרים של כחול לבן ואנשים שקיבלו מקום ריאלי, לפחות מבחינתם ברשימה, לוחצים על בני גנץ להתמודד בכל מחיר, אומרים לו יש לנו מספיק כסף כדי להיות אקס פקטור בזמן המאני טיים של הבחירות, אנחנו יכולים לעשות את זה, אל תגרום לנו להצטער על כך שאנחנו לא נטשנו אותך כאשר החלטת להתמודד בבחירות. מנגד, יועציו הקרובים של בני גנץ אומרים לו, בני, עדיף לא להתבזות, אתה כרגע מחזיק במספיק תיקים, בוא נחכה אולי לסיבוב חמישי, בוא תהיה המבוגר האחראי ותודיע על פרישה בצורה מכובדת, לא מהחיים הפוליטיים, אבל תגיד שאתה לא מתמודד בבחירות הקרובות. אם אנחנו נעשה רגע זום אאוט מכחול ללבן ונסתכל על תמונת הבחירות הכוללת, אפשר לזהות שתי מגמות. הליכוד כנראה תתחזק על חשבון מפלגת ימינה, ויש עתיד תתחזק על חשבונו של שר. איך בדיוק זה יקרה ועד כמה זה יהיה קיצוני, זאת שאלה שאנחנו באמת נצטרך לראות. שיש לנו גם חודש שלם לגלות אותה, נכון? יש לנו חודש שלם לגלות אותה. אני יכול רק לתת איזושהי אולי כותרת, לא מן הנמנע, שאנחנו נראה הפעם לאחר זמן רב, את נתניהו מתייצב באימות מול יאיר לפיד, שזה בסופו של דבר ישרת שני אינטרסים לשני האנשים הללו. אחד, נתניהו ימצב את לפיד, שהוא נחשב איש שמאל כיריב העיקרי שלו, ולא שר ולא נפתלי בנט, ומצד שני, יאיר לפיד יתחזק על חשבון שני האחרים, כן. שהם כאמור לא באמת המועמדים לראשות הממשלה. אחלה כותרת, מסתמן יאיר לפיד ובנימין נתניהו באימות. תודה רבה לך, הלל ביטון רוזן. גם הלילה ירד שלג בפסגות הערים הגבוהות בירושלים ובשומרון, דבר שלא הוריד לכולנו את החיוך, בין אם ראינו את זה בטלוויזיה, או שהיינו כאן בירושלים. את קולות השמחה של התושבים יצא לתעד כתבנו שריה ארוש, שגם תפס יופי של פריים שם ליד הקשת בענן. כן, שלום דניאל, אנחנו נמצאים כאן בהר ברכה שבשומרון, מאחורינו אפשר לראות את הר גריזים שהתמלא בשלג בסופה אתמול בלילה. מי שהתמזל מזלו והגיע אליו השלג בבית יוכל לצאת ולזרוק כדורי שלג אחד על השני בגינה. מי שלא כמונו נאלץ לצאת מהבית בקור ולהגיע כאן וליישובים שמסביב ושאר היישובים ביהודה ושומרון וליהנות מהשלג. בואו נראה מה האנשים שהיו פה חושבים. טוב חברים, זכינו היום ליום מושלג בהר ברכה, הר גריזים, זה השם המקראי של ההר. במרכז המבקרים של היקף של הר ברכה הגיעו היום מאות אנשים לשתות ולאכול, לטעום מהנחת הזה, מהלבן הזה. אתם רואים קצת שלג צח פה בחוץ. ירד לנו כאן אתמול בלילה שלג, נערם. בבוקר היה משהו כמו 5 סנטימטר, והיום הגשנו יין חם. דבר שאף פעם לא הגשנו אותו, יין חם מהברכה בלנד שלנו עם קינמון ועם שקדים בפנים וקצת צימוקים. לא נורמלי, לא נורמלי חברים. לחיים, פורים שמח לכולם. אני מרמת גן רות 10.
אנחנו נהנים בשלג, ובנינו איש שלג שקוראים לו אולף. ואיך זה תורו? בנינו איש שלג. אנחנו מרמת גן ובנינו איש שלג. יופי זהו. איזה מתוקות, איזה כיף, וגם היין שם בשלג, בכלל בסטייל. טוב, עד שיסיימו לבנות שם את בובת השלג, אנחנו נצא לפרסומות ומיד נשוב. חזרתם אלינו, איתנו באולפן, יועץ התקשורת אלעד וולף ואיש הליכוד יעקב בצלאל. ערב טוב לשניכם. ערב טוב. ערב טוב. לפני הכל, אני רוצה לדעת איך צלחתם את השלג, כי אנחנו בתקשורת הלחצנו שיהיו פקקים, שיהיו עניינים. אני הגעתי לירושלים מגבעתיים, תכננתי לי 5 שעות, לקח לי בסוף שעה. מה היה המצב שלך, אלעד? אני האמת גם יצאתי לפני הזמן, לקחתי רכבת, אבל הרכבת הגיעה מהר. הקדמתי בשעה, הלכתי למחנה יהודה בינתיים, שתיתי קצת, היה יין חם, היה בירות, הגעתי כמו שצריך. הגעת בראש טוב, ומה היה אצלך? אצלנו, ברוך השם, עובדים קשה, לא היה זמן לבירות, אבל היה זמן להגיע לירושלים בזמן, וברוך השם, שלג נפלא. יפה, שלג נפלא. טוב, אולי זה עושה משהו טוב לישראלים, שפעם אחת ממש מגיעים בזמן. בואו נתחיל עם הדבר החיובי הזה, ונמשיך איתו הלאה, אנחנו מתחילים. שניתנה לכולנו, אין ולא תהיה חובת חיסון במדינת ישראל. מי שבוחר שלא להתחסן, זכותו או זכותה, לא יהיו גם בניגוד לאותם פייק ניוז, סנקציות אישיות נגד מישהו שלא יתחסן. טוב, אז אומר לנו שר הבריאות יולי אדלשטיין, שלא יהיו סנקציות, שהם לא יופעלו, כלפי מי שלא מתחסן, ואני רוצה לשאול אתכם, כניסה לחדרי כושר, למלונות, לאירועי תרבות, בתו הירוק למחוסנים בלבד, האם אלו לא סנקציות? יעקב, אתה ראשון. אני חושב שזה לא סנקציות, אני חושב שזה דבר אחראי מאוד, כי כמו שבעבר הרחוק במגפת הפוליו, היו אנשים שהתנגדו לחיסונים בלי חצי הבנה בסיסית למה החיסונים נועדו ואיך הם משפיעים, גם היום יש כל מיני קונספירטורים שלוקחים את נושא הקורונה והופכים אותו למשהו שהוא רחוק שנות אור מהמציאות. כן, יש לנו חובה בתור אזרחים, גם לשמור על הסדר הציבורי וגם לא להדביק את האנשים שאנחנו באים איתם במגע. אני חושב שאם אנשים לקחו אחריות אישית והתחסנו והגיעו למצב שהם יכולים כבר ללכת לחדרי כושר, כן, לא נכון שאנשים שלא התחסנו יגיעו לאותם מקומות, ורצוי שכולם יתחסנו. לכו תתחסנו, זה טוב, זה מועיל, כן. וברוך השם. אלעד, שר הבריאות אומר, לא יהיו סנקציות, אבל הסנקציות האלה, התו הירוק הוא למעשה, אני חושבת, כן סוג של סנקציה, לא? אני לא יודע אם זה סנקציות או לא סנקציות, אולי זה סנקציות, אבל זה לא רלוונטי. יש, אני אתחיל מהסוף ומהקריאה, לכו להתחסן, זה חשוב, זאת הדרך היחידה שלנו כחברה, כאילו לנצח ביחד את המגפה הזאת, אין מה לעשות, אנחנו משפיעים אחד על השני, זה העיקרון הכי בסיסי של סולידריות, ומי שבוחר שלא ללכת להתחסן, המינימום של המינימום הוא שהוא לא ילך וידביק אנשים ויסכן אחרים. אין שום מוצא מלבד דרכון ירוק ושאר האמצעים האלה להפעיל. מי שרוצה לקרוא לזה סנקציות, תקרא לזה סנקציות, אם שר הבריאות מתעקש שזה לא סנקציות, שיהיה לו בכיף. למה המילה סנקציות מפריע? כאילו, אני מרגישה שאתם מנסים לקחת את זה למקום נורא חיובי, שזה על הכיפק, אבל זה סוג של סנקציה, התו הירוק. אין לי בעיה, אמרתי, אולי זה סנקציה, לא אכפת לי, ששר הבריאות יקרא לזה איך שהוא רוצה. אני כאזרח ישראלי לא מעוניין להיות במקום סגור וכולי עם אנשים שלא התחסנו. אני חושב שזה לא בסדר לא להתחסן. אני חושב שזה אקט לא סולידרי כלפי החברה כולה, הישראלית, העולמית אגב. יש לנו פה יכולת לנצח את המגפה, יש לנו פה יכולת להתקדם קדימה, לחזור לחיים, ומי ש... President Biden, you and I have had a warm personal friendship going back many decades. I look forward to working with you to further strengthen the US-Israel alliance, to continue expanding peace between Israel and the Arab world, and to confront common challenges, chief among them, the threat posed by Iran. I wish you the greatest success. God bless the United States of America. God bless Israel. טוב, אז אנחנו רואים את השמחה הזו, עכשיו של נתניהו, אבל מאחורי הקלעים, אפשר לומר שלראשונה מאז השבעתו לנשיאות של ביידן, הוא שוחח רק כעת עם ראש הממשלה נתניהו בשבוע שעבר, בתחילת השבוע אנחנו ראינו את דוברת הבית הלבן
ממש מתקשה שמה כששאלו אותה מתי ביידן הולך להרים טלפון לנתניהו, הוא סיפקה איזושהי תשובה ממש עקומה, ממש מוזרה, לפני יומיים היא כבר תקנה ואמרה שלמעשה נתניהו היה המנהיג הראשון במזרח התיכון שביידן ירים עליו טלפון. יעקב, האם התרגשת משיחת הטלפון של ביידן לנתניהו, או too little too late, מה שנקרא? האמת היא שמאוד התרגשתי מהשיחה של ביידן לנתניהו. זה מחווה מאוד מנומס ויפה, כמו שעושים לכל ראשי המדינות הדמוקרטיות. אני חושב שהציבור מתעסק, יותר נכון, התקשורת, בשאלה מתי יתקשר ביידן לנתניהו. אתה יודע, כי טיימינג זה הכל, לכן אנחנו מתעסקים עם זה בתקשורת. כשמשהו חשוב לך, אתה פונה ראשון, אתה קופץ ראשון, חשוב לך לחבר אותו אליך, אבל אתה מסכים איתי שמאז שהשתנה ממשל, נהיה לנו ממשל ביידן לעומת ממשל טראמפ, הממשל הקודם היה איתנו הרבה יותר חם ומלטף. אני חושב שאין כל כך הרבה הבדל בין הממשלים. אנחנו אוהבים לספר לעצמנו כמה אנחנו מבינים את אמריקה, כמה אנחנו מבינים בדיפלומטיה שלהם. לצערי הרב, אנחנו לא כאלה מבינים. לפי דעתי, ראש הממשלה כרגע במשבר קורונה, כמו נשיא ארצות הברית, מתעסקים בבעיות פנימיות, פחות חשוב להם לקיים יחסים עם מנהיגים אחרים, אם זה לא קשור בקורונה. ואני חושב שטוב שהשיחה הזאת קרתה, ואני סומך שזה יגיע למקומות טובים. אלעד, אתה גם אופטימי ככה? בסך הכל איחר בחודש ביידן, ולא הספיק להתקשר אל פני הדברים? מה זאת אומרת אופטימי? יש עכשיו בחירות בישראל, לא ברור מי ראש הממשלה באופן אתה אומר, אולי לא שווה לו להשקיע בנתניהו, עד כדי כך. יכול להיות, יכול להיות. מחשבה מעניינת. אני חושב שהוא יתפלא שכן שווה. שהוא יתפלא שכן שווה להשקיע בנתניהו. הכל פתוח. אבל בכל אופן, ברור שנתניהו במשך שנים, עוד מתקופת אובמה, כן, אם אנחנו מדברים למעלה מארבע שנים, שיחק בצד אחד של המפה האמריקאית, הוא שיחק אך ורק בצד הרפובליקני, זה השתלם לו אגב עם טראמפ, כן? אבל עכשיו אנחנו רואים גם את הסכנה של זה, שפעם ראשונה ישראל נמצאת רק בצד אחד, ההשתאות הזו של ביידן היא כן מעבירה מסר, היא מעבירה מסר לנתניהו שישב אל מול אובמה, שאני מזכיר שביידן היה סגן הנשיא שלו, ונאבק בו, ולמעשה ביידן, אני משער ששיחת הטלפון לנתניהו לא הייתה לו מספיק דחופה. מובן שהוא יתקשר, מובן אגב שהדמוקרטים, כמו שנאמר, בסופו של דבר ארצות הברית כן מחויבת לישראל, והממשל וביידן הוא תמיד היה ידידותי לישראל, אבל אנחנו גם צריכים לזכור, תמיד בשאלת ארצות הברית, אנחנו מדברים על מה ידידותי לישראל, לפי שיקולי נתניהו. יש ידידותי לישראל, לממשלת ישראל, ולראש ממשלת ישראל, ולשלושה דברים שונים. תסכים איתי שטראמפ עשה פה דברים יפים לישראל. אני רוצה להזכיר לכם את את התמונה הראשונה שיצאה מהבית הלבן בשלטון אובמה, כשהוא דיבר עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני זוכרת את התמונה הזאת היטב, הדוברות של הבית הלבן הוציאה תמונה שבו נשיא ארצות הברית ברק אובמה מנהל שיחת טלפון עם ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, כשרגליו מקופלות על השולחן. עכשיו, בארצות הברית נימוס זה ברמה הרבה יותר גבוהה מאצלנו בישראל. כבר אז זה שידר איזשהו מסר אלינו, תסכים איתי אלעד, שאולי השלטון של אובמה ונתניהו ביחד לא כל כך הסתדר, וזה משם המשיך עם ביידן? אתה רואה איזשהו קו מתאר כזה? א', ודאי שיש קו מתאר. ביידן היה סגן הנשיא של אובמה, אבל באופן כללי נתניהו התנכר לדמוקרטים במשך זמן מאוד מאוד ארוך. השקיע ברפובליקנים, כמו שאמרתי, זה השתלם לו במידה מסוימת עם טראמפ, ועכשיו הוא חווה את התוצאות. ברור שישראל צריכה לנצל את, לא משנה מי יהיה ראש הממשלה אחרי הבחירות, רגע, אם נשים גם את הציניות בצד, לנצל את הכהונה הזאת מול ביידן גם כדי לסיים את משבר האמון מול הדמוקרטים, ולהתחיל לבנות מחדש את היחסים עם ארצות הברית כולה. ולא רק עם המפלגה. יעקב, אמרת קודם משהו מעניין, דיברת קצת בצורה של מערכת יחסים ורודה בין ארצות הברית לבין ישראל, ואמרת בוא ניתן להם הזדמנות. אני חושב שזה הכי קל להיות פרשן בעניינים שאתה לא מבין בהם. היחסים עם האמריקאים יחסים טובים. אני חושב שבזמן משבר קורונה, ואני תולה את הבעיות שם, ראשי מדינות מתעסקות באזרחים שלהם ובבעיות הפנימיות שלהם. יש אלפי מתים בכל מדינה. לא נראה לי לנכון שנשיא ארצות הברית ירים טלפונים לראשי ממשלות בלא משנה איזה מדינה, והתחיל לנהל את המשיחות חולין כן, על עבדה ומה קורה אצלכם במדינה. אני חושב שנתניהו מבין את האמריקאים בצורה חד משמעית, הוא עושה עבודה נפלאה, גם עם ברק אובמה, שאנחנו אוהבים להגיד ולחשוב שהיו שם רק במרכאות סכסוכים ואיבה, אז עובדתית זה לא מחזיק מים, כי ראינו שגם ממשל אובמה,
עם כל הקשיים שהיו, פעל לטובת מדינת ישראל, ככה גם טראמפ, ואני מקווה שבעזרת השם גם ביידן יפעל יד ביד עם ראש הממשלה נתניהו, ובטח בבעיה האיראנית. דיברת על הבעיות בארצות הברית שעסוקים בבעיות שלהם, בוא נראה אחת מהבעיות שקרתה לנו היום. טוב, מחבלים השליחו אבנים לעבר אוטובוס סמוך לבית עומר על כביש גוש עציון. מה אתם מרגישים? באמת, אני, אתה יודע, אני רואה את התמונות האלה, וזה כאילו אנחנו חיים במדינת ישראל, אנחנו רגילים, גם האזור רגיל הרבה פעמים לחטוף. איך אפשר להתמודד עם זה בכלל, יעקב? אני חושב שמדינת ישראל צריכה פעם אחת לעשות לעצמה טובה, וליישם באמת מדיניות ששומרת גם על הציבור וגם על רכוש של יהודים במדינת היהודים. לצערי הרב, בכל מה שקשור לביטחון האישי וגם מה שקשור לביטחון של רכוש, יש איזושהי תחושה של התרופפות, כי לצערי הרב המדינה מחליטה שלא להחליט מה לעשות עם אותם טרוריסטים. מי שלא מבין, לצערי הרב, בשמחה, זה אוטובוס. יכל אותם אבנים לפגוע בילדים, בנשים, בזקנים, והיא הייתה פוגעת אם הייתה את האפשרות הזאת. הטרור לא מבחין בין חרדים לחילונים, בין רכוש או לבית כנסת. הטרור הוא טרור. מדינת ישראל, לפי דעתי האישית, צריכה לנהל קו יותר תקיף, גם נגד צעירים, גם נגד מיידי אבנים, כי אבן זה כלי נשק. הוכח לנו כבר כמה פעמים, לצערי הרב, שמדינת ישראל לא רוצה להפנים את העובדה שאבן היא כלי נשק. אלעד אבן היא כלי נשק חד משמעית. בכל זאת, אתה יודע, לא היו לנו, לא היו פה פצועים באירוע הזה, אבל רואים בכל זאת את האוטובוס שניזוק, את האלבון, את הקושי, את התקיפה. מה התחושה שלך? אני אתחיל מהסוף ואני אחזור להתחלה. אבן היא אכן כלי נשק, היא כלי נשק מסוכן. אנחנו ראינו גם הרוגים וגם הרבה פצועים מידוי אבנים. וצריך להזכיר שידוי אבנים יש פה שני צדדים. זאת אומרת, מי שמתייחס לידוי אבנים כנשק וכירי, צריך להתייחס לזה גם לידוי אבנים של מתנחלים כלפי כוחות הביטחון או כלפי פלסטינים. למה תמיד זה חוזר לשם? לא, אני אסביר לך למה זה חוזר לשם. אני יודע למה זה חוזר לשם. זה חוזר לשם, כי לצערי הרב, השמאל הישראלי מנסה לעצור איזושהי משוואה של טרור ערבי כביכול שווה לטרור היהודי. אז לא, שווה לטרור, זה לא, נקודה, זה לא, לא, זה לא אותו דבר. למה? שיש פה טרור שהוא ממומן כבר שנים על ידי מה שמוגדר הרשות הפלסטינאית ומה שמוגדר כאיראן, וממומן במיליונים ועשרות מיליונים, ואתם לוקחים את כל הטרור הממומן הזה ומגמדים אותו לאיזה ילד נער גבעות שזרק אבן כי הוא כבר מתוסכל מהמצב. מדינת ישראל צריכה להגן על עצמה. ועצוב לי שאתה אומר זה אבן שנזרקה על אוטובוס, אז זה לא. זה בדיוק כמו שאלת אורך הסכין. זה דבר מסוכן, זה דבר נמוך. אורך הסכין לא משנה, גודל האבן לא משנה. טרור הוא טרור הוא טרור. נכון, נכון מאוד. זה בדיוק כמו שאמרתי, טרור הוא טרור הוא טרור. לכן אנחנו צריכים להסתכל על יידוי אבנים כדבר מגונה בכל צורה. מי מממן, מי לא מממן, כמו שאמרתי, יש גם במידה מסוימת אפשר הגבעות ממומן בדרכים כאלה ואחרות. אבל זה לא משנה, עוד פעם, כמו שאמרתי, נגד טרור צריך לנקוט יד קשה. ממומן על ידי מי? התחלתי מהסוף ונחזור להתחלה. ממומן על ידי מי, נוער גבעות? בוא, זה נוער גבעות. מה בוא, תגיד, אני יכול להגיד לך שפלסטינים מאומנים על ידי איראן, על ידי מי? על ידי, אפילו מימון מדינה לכל מיני... בוא, איפה? הוכחות, תלושים. מה זאת אומרת תלושים? יש, סליחה, אין עמותות שמימנו טרוריסטים יהודים, עמותות ישראליות, עמותת חוננו, לא מימנה טרוריסטים יהודים? אני חושב שאתה מתבלבל בין טרור ממוסד
שהרשות הפלסטינית לוקחת חלק בו. מדינת ישראל מעולם לא מימנה טרוריסטים יהודים. מדינת ישראל לא עודדה טרור. ומה שאתה אומר זה דבר מסוכן. זה דבר מסוכן. זה דבר מסוכן. עוד פעם, זה ניסיון לרדת מהנושא. כמו שהתחלת ואמרת שהתרגלנו לראות את התמונות האלה, זה באמת הסיפור העצוב, שהתרגלנו לראות את התמונות האלה, התרגלנו לראות ידועי אבנים, אם זה מכאן, אם זה מכאן, הוויכוח על איזה אבן הורגת יותר, ואיזה אבן פוגעת יותר, ואיזה אבן מסוכנת יותר, הוא ויכוח מיותר, בסופו של דבר, לא חסרים נערים פלסטינים מתוסכלים שהולכים לעשות בדיוק את הדברים שראינו עכשיו. אני חושב שהמסר המרכזי, המוסר הסכם מהדבר הזה, זה שהסכסוך הזה חייב להיגמר. ואגב, מערכת הבחירות הזאת, נכון, אנחנו באמצע משבר עולמי וקורונה ומשבר כלכלי וכל הדברים האלה, אבל יותר מדי זמן, מערכת הבחירות, ארבע מערכות בחירות שחווינו, שמו את הנושא המדיני בצד, חייבים לחזור לנושא המדיני. זה ההוכחה שאסור לנו להיות מגישים לתמונות האלה. לכן או לכן, לא לכן בפתרונו. כל אחד בפתרון שלו. שאנחנו צריכים להתייחס אליו. מקרה האונס של הנערה ברמת נגב זעזע את כולם. אבל הכתובת הייתה על הקיר, והיא כבר שנים על הקיר. תושבי הדרום והנגב כולה, ערבים, בדואים ויהודים, סובלים כבר שנים מאותה בעיה. אנחנו מפחדים לצאת בלילה מהבית בגלל הנהיגה הפרועה בכבישי הדרום. אנחנו ישנים לכל צרורות ירי. אנחנו שואפים ריחות של שריפת פסולת בלתי חוקית. אין משילות בדרום ואין אכיפה בכלל. זו הייתה בילי כהן ממובילי המחאה בנגב. מתוסכלים מאוד תושבי הנגב, הם חשים מופקרים, הם טוענים לחוסר תפקוד של הממשלה וגורמי האכיפה, כפי שדיברה באמת האונס המזעזע, המזעזע של בת העשר בשבוע שעבר באזור, ממש הציף את הנושא מחדש. יעקב, הנושא הזה כל פעם צף וכל פעם יורד, צף ויורד, צף ויורד. מה, הגלגל הזה יסתיים מתישהו? הגלגל הזה יסתיים, כמו שאמרתי בנושא הקודם, מתי שמדינת ישראל תתחיל להשליט סדר בדרום. לצערי הרב, אותה ילדה בת עשר שנאנסה על ידי טרוריסטים מחבלים, יש כאלה שקוראים להם שודדים, גנבים, אבל עובדתית זה לא. אף גנב לא נכנס בכדי לאנוס. לצערי הרב, יש ציטוט של האבא שאומר, הייתי יורה בו, אבל פחדתי להיכנס לבית סוהר. מפה זה זורק אותנו ישירות למקרה של אריה שיף, שעל אותו נושא בדיוק הוא מואשם ברצח של טרוריסט מחבל, שנערה כנראה כי אריה ניסה להגן על עצמו. מדינת ישראל חייבת לקחת את החוק לידיים ולטפל בארגוני טרור האלה שקורים בדרום, כי כמו שכולם יודעים, אבל זה סוד, לא מדברים על זה. רק לפני שבוע חוליה טרוריסטים פרצה לבסיס וגנבה כלי נשק וציוד לחימה בעשרות אלפי שקלים. על אותו משקל נכנס טרוריסט לבסיס של חיל האוויר, טייל שם במשך חצי שעה וקפץ מעל הגדר ולא קרה לו כלום. אני רוצה שנשאיר רגע את העניינים הצבאיים, העניינים הצבאיים בצד ברשותך, בוא נתרכז בעניין בנגב. ולעד, אני רואה אותך ככה חושב על זה, חושב על זה לעומק. זה לא עובר לידך הסרטון שראית, וגם מה שקורה בנגב, אני מרגישה שזה באמת, אפילו שאתה מאזור מרכז, זה מטריד אותך, אתה מבין לליבם. קודם כל זה מטריד אותי ואני מבין לליבם. אני גם שותק ומאופק. אני חושב שנושאים, שנייה נשים בצד רגע את הסיפור שקורה בנגב, לשים את נושא האונס בסל אחד עם הדבר הזה, אני חושב שזה חוטא לעניין, אגב, אפרופו ההשוואה לאריה שיף וכולי. אבל למה האונס לא, מה חוטא לעניין? זה טרור, חבר. אלעד, האונס לא קשור לכל ההפקרות שקורית שם באזור? נשים אונס בצד. אני לא יודע איך שמים אונס בצד. אני להפך. בטח לא של ילדה בת עשר. הטענה שלי בדיוק. בטח לא לילדה שאבא שלה פחד להגן עליה. אונס זה דבר, אין שום דרך לשים אונס של ילדה בת עשר בצד, בטח שקשור להגנה אישית של תושבי מדינת ישראל. אין שום דרך. אין שום דרך. זה דבר מזעזע שנמצא בכל מקום, בכל תרבות, והוא נמצא לצערי הרב, ואנחנו נצטרך למגר אותו. הוא נמצא בכל מקום, לא בכל תרבות, כי הוא איננו דבר תרבותי. למגר אותו מבדואים בנגב ועד בני טובים בהרצליה. אוי ואבוי, שוב פעם ההשוואה, שוב פעם ההשוואה, ששון אין לה השוואות שלך, ההשוואות שלך טובות ויפות, כנראה על מאדים, לא על כדור הארץ. אין שום דרך להשוות בין אונס של
טרוריסטים שנכנסו לתוך בית ומטילים אימה על הנגב כבר שנים, לבין אונס של מישהי בהרצליה. אתה מנסה ליצור איזושהי סימטריה שלא קיימת במציאות, בדיוק כמו שאתה ניסית לייצר סימטריה בין האבן של הילד, שהוא מאיזה גבעה של מתנחלים, לבין הטרור הפלסטיני. ולבין המימון של מדינת ישראל הפלסטיני, או לילד השני, אני לא מבין את הסימטריה שלך. אונס הוא אונס. לא מבין. וכל נערה שעברה אונס לא שונה מנערה אחרת שעברה אונס. הניסיון לנכס את הדבר הזה לתוך איזה אג'נדה אחרת, המהות, כל הדבר הזה שהאונס זה ביזה לנשים, זה מצלק נפש של נערה, נפש של ילדה, נפש של אישה, לא משנה באיזה גיל. אתה חושב שהוא היה אונס ילדה בת עשר ערבייה? כל אונס מזעזע באותה מידה. זה לא נוגע לכל ההפקרות שנוגעת שם בנגב. אתה באמת מרגיש ב-100% שזה מנותק. אתה יכול להגיד 20, 30, אבל ב-100% אין שום קשר. זו השאלה שלי. אני רוצה לשאול אותו שאלה. רגע, תיתן לו להשיב בבקשה. אונס לצערי, זה דבר מחלי, זה דבר שקיים בכל חברה, ואנחנו צריכים, אסור לנו לשים את ענייני האונס, כמו עם זה, באותו סל. אפשר לדבר על ההפקרות בנגב, אפשר לדבר על ההפקרות בדרום, אפשר לדבר על אם צריך, איך צריך לפתור את זה, אבל הסיפור הזה של נערה בת 10 שנאנסה, אני מאוד מבקש... היא אפילו לא נערה, היא ילדה. ילדה, נכון, ילדה, לא לעשות מזה און פוליט בשום אופן, זה סיפור מזעזע, וכמו שאני אומר, נערה מהרצליה, בת 15 שנאנסה, וילדה בת 10 מהדרום שנאנסה, חוו את אותו אירוע מזעזע, ואסור לנו בשום אופן לנסות לקטלג את זה לכל מיני אירועים שלנו. בוא נעצור בבקשה, ואנחנו עוברים לעניין הבא. אתה חושב שהם היו נשים גם ילדה ערבייה? הסכם ליגלייז 2021 הוא הסכם בין חברי הכנסת הפוטנציאליים, המועמדים, לבחירות הקרובות, אשר מתחייבים לקדם לגליזציה כבר בכנסת הבאה. ההסכם מהצד אחד כולל אותם ואת ההתחייבות שלהם, מצד שני אותנו הציבור, אשר מתחייב להצביע אך ורק למפלגות שהתחייבו להמשיך ולקדם לגליזציה בדיוק מאיפה שזה נעצר לפני פיזור הכנסת. טוב, ראינו פה את אחד ממובילי תנועת הלגליזציה. עכשיו קורה איזשהו משהו מאוד מאוד מעניין בבחירות האלה. תומכי לגליזציה מנסים לרתום את המפלגות לתמיכה. שזה נראה לי, יש בזה משהו קצת מוזר, כי אני רוצה להזכיר לשניכם, גם אלעד וגם יעקב, שהדבר הראשון שהסכימו עליו בממשלת האחדות, זה העניין של הלגליזציה. אז למה קמנו עכשיו? האם זה כל כך חשוב באמצע מגפת קורונה? האם תמיד, פעם היה לנו מפלגת עלי ירוק, היום זה מתנהל בצורה אחרת? אלעד, לגליזציה שוב, דעתך שוב. קודם כל, לגליזציה זה דבר חשוב. יש למעלה מיליון צרכני קנאביס בישראל, לפי בדיקות. האנשים האלה, זה שיש הרבה, סליחה שאני קוטעת לך, זה שיש הרבה, זה אומר שזה דבר בחפם. חשוב. הרכבת הזאת כבר יצאה מהתחנה, ברור לכל שמדובר, שגם אנשים נורמטיביים משתמשים בקנאביס, והדבר הזה צריך לפתור אותו. לגבי הבחירות עצמם, תראי, הנושא הזה, כמו שאמרת, היה בלב ליבה של הממשלה הקודמת, הם חוקקו, אפילו עבר קריאה טרומית ולאחר מכן הוא נפל. לטפל במגפה זה... זה דבר קריטי וחשוב, כמו שאמרתי, גם הנושא המדיני, גם הנושא הדרום, כל הנושאים שעברנו עליהם היום חשובים מאוד. גם נושא הלגליזציה חשוב, אני לא חושב שזה סותר, אני חושב שלא, המצב הנוכחי במדינת ישראל לא ייתכן. אנחנו נמצאים הרבה מאוד שנים אחורה, אחרי הרבה מאוד מדינות מערביות בעולם שכבר הבינו שאפשר להתקדם קדימה, ואין סיבה שלא. יעקב, זו בעיניך הקדמה או שזה לוקח אותנו אחורה, רק התמונות של חבר'ה צעירים? אני לא מדברת על אנשים עם איזשהו, אתם יודעים, עם איזושהי משמעת עצמית, אבל חבר'ה צעירים שאולי אין להם כל כך מושג, עדיין מספיק ניסיון חיים, לוקחים את השחטה הראשונה, סליחה על הביטוי, חושבים שזה סבבה, והעניינים מדרדרים, זה מה שאנחנו רוצים למען ילדינו בישראל? אני חושב קודם כל שכן צריך לקיים לגליזציה, אבל לא מהסיבות שרוב הציבור חושב. אני חושב שקודם כל, זה הזוי שמדינת ישראל משקיעה כל כך הרבה משאבים באיש שמעשן ג'וינט, יש פשעים הרבה יותר חמורים. למה אתה חושב שהיא משקיעה כל כך הרבה משאבים? שהמשטרה צריכה לטפל בפשעים הרבה יותר חמורים, זה אחד. שתיים, אני חושב שאם מדינת ישראל תהיה חכמה ותעביר לגליזציה בצורה חכמה, זה א' כל יגדל לנו תקציב מאוד עיקרי של ארגוני הפשיעה, שהם מתפרנסים מזה ועושים את זה באופן שזה גם ככה קיים. יש, כמו שחברנו אמר, מעל מיליוני צרכנים. אני חושב שכמו אלכוהול,
אדם מבוגר מגיל 18 או 21 כן רשאי לצרוך קנאביס, ומחקרים שקראתי מוכיחים שאלכוהול קצת הרבה יותר מסוכן מקנאביס. אבל אני גם אראה לך מחקרים אחרים שמראים, סליחה רגע, אני רוצה להראות לך גם, אני גם אראה לך מחקרים אחרים ברשותך שמראים, של רופאים, של מומחים, שמראים שהמוח מתפתח בין גיל 21 ל-25, וגם הקנאביס יכול לעשות נזק יום ונורא. אני לא מדברת חלילה על אנשים שסובלים ממחלות וזקוקים לזה, על מנת להרגיש יותר טוב עם המחלה, ושזה יסייע להם, זה בצד. העניין שלנו באמת, באמת על צעירים, עד כמה חשוב לעודד את התרבות הזו? זה לא תרבות בעיניך? זה משהו שהוא מס? אני שוב פעם, אני לא מדבר על ילדים קטנים או נערים בגנים ציבוריים, אני מדבר קודם כל לאשר את זה לאנשים שבאמת צריכים את זה. יש לי מספיק חברים שהם הלומי קרב, שהקנאביס עושה פלאים בלעזור כן. להם. יש הרבה ילדים עם מחלות, לצערי גם ילדים קטנים, שהם מקבלים את זה מעודה וזה עוזר להם. אני נגד לקחת משהו ולצייר אותו כמשהו שלילי, בלי באמת לקרוא מחקרים. ואם כבר מדברים על מחקרים, כדורים פסיכיאטרים הרבה יותר מסוכנים. בזה שניכם הסכמתם לחלוטין. אני אולי קצת אולד פשן, אבל אנחנו נראה בעתיד למי הייתה הכוונה יותר נכונה שבסוף צדקה, כי אני מניחה שהמדינה שלנו הולכת לשם. תודה רבה ליועץ התקשורת אלעד וולף ולאיש הליכוד יעקב בצלאל. הייתם נהדרים. את היית נהדרת. חמודים, סו הביתה בזהירות. פרסומות ואנחנו חוזרים.